להכין יחד איתי חצ'פורי המרולי מטורף לשבועות. כל המתכון של הבצק מחכה לכם בתחתית בתיאור. אנחנו כמובן נשים אותו במיקסר. אני אוהבת להרגיש אותו לקראת הסוף ולתת לו התפחה של 1.25 שעות בערך. כאן אנחנו נכין את מילית הגבינות שמורכבת מגבינת טופטה, גבינת ריקוטה פרסקה, מוצרלה וביצה. פורים שלי אני אוהבת לשקול ל50 גרם לכדורים אישיים. פורים אני פותחת לפיתה, שמה כפית של המלית, סוגרת את זה, הופכת, וטיפה באמצעות המערוך אני פותחת את זה שוב לפיתה קטנטונת כזאת. את המוכנות אנחנו שמים על תבנית עם נייר אפייה, כמובן תנור פתוח 190 מעלות, והן הולכות לאפייה של 15 דקות. כן, שתי אופציות להגשה. אופציה ראשונה והפחות מושחתת זה למרוח את זה עם חמה מומסת איך שזה יוצא מהתנור. האופציה השנייה ויותר מושחתת ויותר טעימה זה פשוט לשים מוצרלה, להכניס ל5 דקות נוספות ואז למרוח את זה עם קצת חמה. למתכונים נוספים חפשו אותי לבלון פטיסרי.